לא נשאר אני רואה? ספינג'ים, ספינג'ים, אשתי אתמול הכינה ספינג'ים, ספינג'ים ככה אומרים, ספינג' שלחה את הילד לכל השכנים שיביא להם גם קצת ספינג'ים, אבל עכשיו רוב השכנים רואים ילד וילדה קטנים, מביאים להם גם סוכריה או משהו, אבל היו שניים שלא הביאו, אז הילד חוזר לאמא שלי, למה הם לא הביאו לנו משהו? חילק להם ספינג'ים. השכנים לא בדקנו, אשתי הכינה ספינג'ים. אתה תשמע, זה לא הסוכריה, זה הרביבה. היהודים הבוכרים במקור הם איראנים. היהודים מבוכרה הם איראנים בעצם. היה קבוצה של יהודים באיראן שברחו לאזור אוזבקיסטן, ואז הבוכרים הם במקור באמת יהודים פרסים. הגרוזינים זה אומה בפני עצמה. פעם הייתי פעם באיזושהי הרצאה, ואחד האנשים שאל אותי, אמר לי שהוא ראה שאסור לדבר על עדות מבחינת ההלכה, זה לשון הרע. אתה מדבר על עדה. אפילו אתה אומר, זה לשון הרע. אתה אומר הגרוזינים, המרוקאים, האשכנזים, הטונוסאים, טריפולטאים, לשון הרע. אמר לי שככה הוא שמע באיזה דרשה מרב. טוב, אמרתי לו, תשמע, הוא ציטט לי איזה רב שאמר את זה. אמרתי לו, דווקא שמעתי את הרב הזה אומר בדיחות על עדות. אז הוא אומר לי, לא, שהרב הזה אומר, הוא מתכוון לגויים. טוב, טוב, שמרתי. המשכתי את השיעור, כי מדומני זה היה שיעור בהלכה, והגעתי לנושא של אמירת שיר השירים בכניסת שבת. אז אמרתי שבהרבה בתי כנסת של עדות המזרח אומרים שיר השירים, זה אומנם מנהג מרוקאי, לא, אנחנו אומרים חנוכה, מנהג מרוקאי, תקנו איתי אם אני טועה, המרוקאים אומרים שיר השירים בעיקר, בבסיס, במקור. לא כל העדות אומרים שיר השירים. מישהו יודע, מישהו יכול לעזור לי? יש עדות שלא אומרים שיר השירים בליל שבת? אשכנזים. לא רק אשכנזים. יש עדות שלא אומרים שיר השירים. לא משנה, לא חשוב, תעזוב אותי עכשיו עם הפרטים. יש ספרדים שלא אומרים שיר השירים. מנחה, שיר השירים. יש כאלה שלא אומרים שיר השירים. אז אמרתי, אצל הספרדים אומרים שיר השירים, אז קפץ אחד מהחבר'ה, זה שאמר לי את הלשון הרע. אמר לי, לא, זה רק המרוקאים עושים. אמרתי, לא, לא נכון, עושים את זה בכל בתי כנסת לספרדים. אומר לי, לא, אבל במקור זמלק של המרוקאים. אמרתי, לא, רגע, אבל אנחנו לא מדברים על העדות. אז בבתי כנסת שהגויים, המרוקאים, השתלטו על הבתי כנסת. אתה מסתבך עם זה, ברגע אתה לא מדבר על עדות, אתה לא יכול לדבר על שום מנהג בישראל. כמובן צריך הכל לעשות בטוב טעם, בנעימה, ולא חלי להתכוון באמת. שכתבו לרבי על שידוחים ודברים כאלה, הרבי תמיד לא הסכים לעניין הזה של מחלוקת בישראל, והרבי היה באמת הראשון. בחב"ד אין דבר כזה במוסדות, מקבלים אותו, לא מקבלים אותו. לא, אתה לא בודק אנשים מסוג דם, אתה בודק אם הילד מתאים למערכת, אתה מכניס אותו, לא מתאים, לא מתאים. בודק עניינית, לא היה דבר כזה אצל הרבי. הישיבה הראשונה של חב"ד בארץ הייתה לעולי תימן ורוסיה, אז זה גם אני לא הייתי עושה. אבל הרבי עשה את זה. עולי תימן ורוסיה. הגיעו מתימן, הגיעו הרוסים, עשה ישיבה. מה זה משנה שהוא בא מתימן ובא מרוסיה? מה זה עושה אותו אחרת? אז קצת המנטליות. חריף, גם הרוסים אוהבים חריין, חריף, והתימנים אוהבים חריף. אז תעשה להם פשרה, יום חריין, שיום יהיה, יום יהיה סחוג. אבל לא לעשות מזה עניין. ובאמת במוסדות של... אני פעם ראשונה ששמעתי בחיים שלי, בחיים שלי, את המונח ספרדי ואשכנזי שהגעתי לישיבה. עד כיתה ח', לא ידעתי שיש כזה דבר. האמת, ברחובות כולם תימנים. אבל אתה לא יודע מה זה, לא ידעתי שתימנים, אשכנזים, לא ידעתי, לא שמעתי את זה, לא שמעתי את זה בבית, לא מההורים שלי, לא מאף אחד. בישיבה זה כבר מתחיל להיות שיח ציני, בדיחות, או מרוקאי, או תימני, או ממנו תיזהר ממנו זה. ישיבה זה קור היתוך, זה הצבא של, הבחור, של, של הדתיים, שהחרדים מקבלים את הקור היתוך הזה בישיבה. אבל לא שמעתי את זה מההורים שלי מעולם, מעולם. וזה דבר גם שצריך בבתים שלנו, לא להכניס את השיח, אנחנו אומרים, המלוכלך. מדברים על מנהגים, מדברים על תרבויות, בסדר. אבל לא שיהיה איזה חלילה התנסות, אלה כאלה, אלה כאלה. איך הגענו לזה בחנוכה? הכל בגלל שאין לי ספינג'ים. אתה רואה מה האוכל עושה? אתה מביא אוכל? סיפרתי פעם את הסיפור שהיה לי. פעם עמדתי לקראת מהלך מאוד גדול בפארק. אני משנה קצת מהפרטים. כי הכל היום מוקלט ומוסרט, אז צריך קצת להיזהר. אז אני משנה מהפרטים ברשות הקהל, אני לא אומר 100% אמת. אבל הרעיון של הסיפור ממש ככה. עשיתי איזשהו מהלך גדול, וקיבלתי טלפון, אולי לפני שזה היה מוסרט, סיפרתי פעם את הסיפור. אחד המנכ"לים בפארק מתקשר אליי,
הייתי חדש בפארק, אז הוא אומר לי, אני יכול להבין מה, מה, מה זה בדיוק מה שאתה עשית? והוא מתקשר מאוד קשוח. אז אני, וכבר קיבלתי חומרים זיקוקים, שהוא הולך להתקשר אליי. ואז גם קיבלתי הודעה מהנהלת הפארק, כשהגעתי, לא לעשות בלגן. נתנו לך מקום, קיבלתי בית כנסת שתפקד שם, שנתנו לי לנהל אותו, ועוד מקום לפתוח עוד בית כנסת, בפעילות של בית חבד. אמרו לי, בבקשה, פארק המדע זה לא מקום שעכשיו אנשים משוועים לבתי כנסת, אל תרגיז את האנשים. אל תעשה הדתה, זה היה לפני שהיה את המילה הדתה. אל תדית את האנשים. אז הלכתי על ביצים, איך שאומרים, נזהרתי. לא התנהגתי בעדינות, מאוד מאוד נזהרתי. וזה היה מהלך ראשון ש... חרגתי מהמסגרת, יצאתי מהקופסה, אמרתי אני אעשה משהו קצת מסוכן, אבל ככה אני אקבל יותר חשיפה שידעו שיש בית חב"ד וידעו פעילות, וחששתי שזה יהיה לצנינים בעיני אנשים שלא אוהבים תורה ומצוות בגלוי. אני משנה, אנחנו מוסרטים היום, אני משנה, בפורום, בהתוועדות, אחר כך נדבר. בכל אופן, אני מקבל טלפון מאותו מנכ״ל, והוא אלים בטלפון, אני שומע את האלימות בטלפון, את האגרסיביות. בלי שם זה לא לשון הרע, לא, לא שם פרטי, שם משפחה, אנחנו אומרים, מה זה משנה השם הפרטי? מה זה בדיוק, הוא מדבר ככה עם מבטא רוסי כבד, מה זה בדיוק מה שאתה עושה, פה פה פה. אני ככה מנסה לתמרן, ואני אומר לו, רגע, רגע, אתה נשמע משלנו. אומר לי, מה זה משלנו, מאיפה אתה במקור? הוא אומר לי, מתשכן, סמרקנד, אמא שלי ילידת סמרקנד, אוזבקיסטן, איפה שהבוכרי. נו, אז אתה אוכלים בבית אשפלוב, גוש גוז'ה, פלוף, מי שמכיר את המאכלים של הבוכרים. כן, אוכלים. נו, אשתך יודעת להכין, אשתך גם בוכרי. עברה השיחה משיח אלים, התחלתי לדבר איתו על אוכל. 10 דקות אני מדבר איתו על אוכל. הוא שכח על מה הוא התקשר. שכח על מה הוא התקשר, הסתיימה השיחה, פעם הבאה שאתה רוצה את זה, רק תבקש רשות. נהיינו ידידים, אני אז לא ידעתי, ידעתי שיש אותו במציאות, אבל לא... נתקלתי איתו, אז הוא התקשר אליי מהטלפון האישי שלו, שמרתי את הטלפון האישי שלו, הגיע יום שישי, שלחתי לו הודעת אס-אמס, שבת שלום עם דבר תורה קצר, עדיין לא פגשתי אותו, לא ראיתי אותו בעיניים שלי. זה היה בסביבות חשוון. חשוון? חשוון. בשבט, עובר ליד הבית חב"ד בן אדם, אתה רב יחיאל? אני אומר לו, כן. אני נהנה מדבר תורה שלך כל שבוע. הוא אומר לי את השם שלו, אני בהלם ממנו ככה, הוא אומר לי, אפילו השבוע היה אספת מנהלים, אמרתי לכולם דבר תורה בתחילת השיעור, בתחילת האספה. הוציא את הפלאפון עכשיו, אני בדרך כלל כותב דברי תורה, בגלל שזה נשלח גם לקהל המון לא דתי, אני לא כותב דבר תורה, אני כותב משהו קצר. זה היה חודש שבט, ראש חודש שבט, אז כתבתי, נכנס חודש שבט, שבט ראשי תיבות, שנשמע בשורות טובות. זה לא, אם זה דבר תורה, אז כולנו פה בקיאים בשס. אבל זה... כתבתי את זה, הוא אומר לי, עשיתי אספת הנהלה, בפתיחת אספת הנהלה, הקראתי לכולם דבר תורה, דילגתי על הכניסת שבת, לצערי פעם בן אדם אמר לי, אני כל שבת עושה קידוש, ומיד אחרי הקידוש מוציא את הטלפון, קורא את הדבר תורה של הרב. אמרתי לו, אתה לא יכול לספר לי את זה. אומר לי, מה, לפעמים אני מחפש בגוגל דבר תורה? אמרתי לו, זה, הוא אדם אומר את זה מתמימות, אמרתי לו, אתה חייב להכין, הקדוש ברוך הוא לא רוצה, אתה צריך לפעמים לדבר לבן אדם, בשפה שהוא יבין. אמרתי לו, אתה אומר דבר תורה כי אתה רוצה לכבד את השבת. זה לא מכבד את השבת. עדיף שלא תגיד דבר תורה. אמר לי, אבל אם לא, אנחנו סתם, יש טלפונים על השולחן בלב אחי. אמרתי, אז באותו רגע שאתה רוצה להגיד דבר תורה, אל תיגעו בטלפון. תקדישו את הזמן שרציתי להגיד דבר תורה ללא לגעת בטלפון. אתה צריך להיות מומחה, תמיד לחשוב איך אתה יכול להתאים את העניין. בסופו של דבר, איך הגעתי לכל זה? מהאוכל, אותו בן אדם נהיה ידיד. והוא לא רק נהיה ידיד, אחר כך הוא עזר לבית חב"ד בהרבה דברים, גם כלכלית. דברים שהחברה שלו עשתה, בדיוק החברה עשתה שיפוץ, ואני הייתי צריך שיפוץ בבית חב"ד, אז הוא אישר את זה שזה נכנס חלק מהשיפוץ של הבית חב"ד על החברה שלו. ממש ממש, הוא נהיה ידיד של בית חב"ד. והכל היה מזה שהגעתי לשיח על האוכל. ואם מדברים על שיח על האוכל, סיפור שסיפרתי פה פעם, סיפור לחנוכה, כולנו עושים מפגשים במשפחה, הנה קבלו סיפור לחנוכה. היה שליח בשיקגו, הרב שיימן קוראים לו. אפשר כוס מים? בבקשה. או כוס שתייה, לא משנה, מצנבים, משהו. לא הביאו ספינג'ים, לפחות קצת שתייה. אם כבר גם הספינג'ים, צריך לדעת, אנשים מדברים על... לא, כן, כן, גם טוב. לא לאכול, דיאטה, דיאטה. אני אומר לאנשים, אל תעשו שקר בנפשכם. בן אדם כל השנה, אם בן אדם כל השנה נזהר מלאכול שומנים וזה, בסדר. אז שיוכל אפוי.
שאיתם קצת. אבל בן אדם כל השנה מגיע למסעדה, אוכל מה שבא לו, אוכל את הכינוכים, אוכל גלידות, הכל. פתאום זה מגיע לסופגניה, אני לא אוכל סופגניה. מנהג ישראל, אוכלים, תאכל, זה לא הבעיה שלך. זה לא יהיה הבעיה שלך. כמובן, אבל צריך להגיד את זה. היום צריך להגיד הכל. אנשים, בן אדם שומר על הבריאות שלו ונזהר, אז אוכל קצת, בסדר. אבל כל ה... לעשות, זה מנהג ישראל. מנהג ישראל תורה, הוא רק יכול לעשות ברכה ליהודי. ברוך אתה, אדוני, אנחנו מאחלים שהכל יהיה מדבר. שמים ערק? לא הבנתי. מה זה עושה? זה עושה שאף אחד לא רוצה לאכול. וזה לא משפיע על הטעם? הילד שלי יאכל ספינג' עם ערק, הוא ילך לישון בזמן. שהילד ילך לישון. בכל אופן, הרב שיימן משיקגו שלח בחורי ישיבה לבתי כלא הסמוכים לעיר שלו, לשיקגו, לחפש יהודים לקראת חנוכה, לשמח אותם. אז באותם שנים, בשנות ה-70-80, הרבי דיבר מאוד חזק, ללכת לבתי כלא לשמח יהודים בכלא. כי בכלא, לפעמים בן אדם בכלא, גם המשפחה שלו זרקה אותו. והוא יהודי. מישהו צריך לדאוג לו, מישהו צריך לאהוב אותו. הרבי דואג לכאלה יהודים. והרבי שלח את השלוחים עד היום, יש הרבה שמגיעים לבתי כלא, נדחים, לחפש יהודים שם ולעודד את רוחם. ממש, הרבי אמר שבתורה אין עונש של כלא. בתורה יש או להרוג, או מלכות, או לשלם. אין כלא. כלא זה עונש אכזרי. בן אדם גנב, שישלם, שיקבל מלכות. אל תיקח לו את החירות. לשים בן אדם בכלא, להשאיר אותו בחיים ולא לתת לו חירות, זה לא היה כלא, עיר מקלט, עיר מקלט, מה שאומרים, עיר מקלט, כתוב אם זה תלמיד, מגלים רבו עמו, כל הישיבה, אם זה רב, כל הישיבה מגיעה איתו, ראית כלא, כל הישיבה מגיעה? כל הישיבה מגיעה איתו, זה היה עיר רגילה, סוג של כלא, אבל זה לא היה כלא באמת, עיר רגילה, הוא חי בעיר, עושה מה שהוא רוצה שם. יכול לצאת החוצה, לוקח סיכון, אם הוא הולך עם 4 שומרי ראש, גם זה דיון אם מותר לו היה לצאת, אסור לו לצאת, אבל בכל אופן, זה לא היה חיים של כלא, לא ספרו אותו. מה זה כלא? שלא נדע, אנשים שיושבים בכלא, סיפר לי בן אדם שיושב בכלא, הוא אמר לי, רומסים את האישיות שלי. סופרים אותנו. אין לי אישיות, שלא נדע. אין בתורה עונש כזה. עובדה, אין בתורה. עורים מקלט זה לא כלא. בתורה הרמב״ם מביא עונש של כלא, במקרה שבן אדם ברור שהוא מגיע לו גזר דין מוות, אבל אין עדים, אבל הוא כל הזמן, זה כמו העבריינים היום שכמעט תופסים אותם, אבל זה ברור שהם רצחו. אם ברור שהם עשו את זה ואין עדות רק, אז על פי התורה אתה לא יכול לתלות אותו, אתה לא יכול לסכול אותו. אבל זה ברור שהוא עשה את זה לדיין. אז כתוב שכונסים אותו לכיפה, סוגרים אותו בחדר סגור בכלא, מריבים אותו, נותנים לו לאכול שעורים, אחרי שהוא רעב כמה ימים, הוא אוכל לחם שעורים, ואז משקים אותו וקרסו מתבקעת והוא מת, ככה כותב הרמב״ם. זאת אומרת, הכלא שנמצא בהלכה זה כלא זמני להריגה. סתם כלא, אין כזה דבר. שם אותו במשמר כי לא פורש מה יעשה לו. אבל בגדול אין כזה דבר כלא. והרבי אמר לכן, על פי תורה, תורת חסד, צריך לשמח יהודים שנמצאים בכלא. לא מדבר לשחרר אותם, צריך להיות עניינים, יש אנשים שצריכים לשבת בכלא. היום, הרבי לא דיבר לבטל את הכלא. אני לא, שלא ייקחו אותי למקום לא נכון. הרבי דיבר על זה עניינית. הוא לא נתן הוראה שדעתו לבטל בתי כלא. שאנשים שהם יכולים להוציא דברים מהקשרם. הוא דיבר על זה שבתורה אין כזה עונש, ולכן צריך להבין שזה עונש אכזרי מאוד. והרב שיימן שלח בחורי ישיבה שהגיעו לכלא בשיקגו, והסתובבו וחיפשו יהודים. איך אתה מחפש יהודים בכלא? יש בכל בית כלא צ'פלין. צ'פלין זה קצין דת. כומר נוצרי בדרך כלל. רוב העבריינים שם זה לא יהודים, ונותנים שירותי דת גם בכלא, ויש צ'פלין שהוא אחראי על הדת. הבחורי הישיבה הגיעו לצ'פלין הזה, הוא היה אדם נחמד, גוי נחמד, וביקשו ממנו את הרשימה של כל האסירים. אתה מתחיל, אתה רואה כהן, אתה מבין שזה יהודי? ולדור מירסקי יהודי, שמר טורווינסקי יהודי, בוזג לא יהודי, אמסלם יהודי, מי שישב, אתה רואה שמות יהודים, אתה מזהה. אני בגרמניה הלכתי בצרפת, הלכתי לעד סרסל, והשליח הביא לנו רשימה, ולפי השמות היינו ככה מסתכלים, ואז היינו מגיעים לתיבת דואר ורואים עוד שמות יהודים, בצרפת,
אתה רואה, בצרפת יש לך גם אשכנזים וגם ספרדים. אתה מזהה לפי השמות, ואתה לפעמים לוקח אימור, פתאום יש לך גולדברג, זה נשמע יהודי, אבל זה יכול להיות גרמני גם כן. אבל אתה מגיע להרבה יהודים. ככה הם הלכו, קיבלו את כל הרשימה והסתובבו בכלא, אסיר אסיר, והביאו לו אלון על החג, רקדו ושמחו את האסירים. לבינתיים הכומר קרא את האלון על החג. דבר תורה, היה איזשהו שיר, כמו אלונים שיש לחג. שיר, סיפור. מאחורה, בדף האחורי של האלון, היה מתכון ללביבות. שמעת, סיפרתי זה פעם? לא. היה מתכון ללביבות. מור אבי שמע את זה מהרב שיימון בעצמו. מתכון ללביבות. הכומר מסתכל, אומר לבחורי ישיבה, את זה הסבתא שלי הייתה מכינה לכבוד החג שלנו, לכבוד החג של הגוי. זה יוצא בדרך כלל ביחד. אז הבחורים אומרים לו, מה, את המתכון הזה? כן, כן, לטקס, לביבות. אז הבחורים אומרים לו, סבתא מצד מי? אמא. אז הוא אומר, אמא של אמא. אמא של אמא? מה חבדניק עושה אם עדיין לא היה שקיעת החמה? אומר לו, בוא תניח תפילין. זה היה לפני שקיעה, הם הגיעו ביום, אי אפשר היה להדליק עם האסירים בכלא, לא נתנו בחדרים להדליק אש, זה היה ביום. אומרים לו, כבוד הכומר, בוא תניח תפילין. אתה יהודי? אומר, אני יהודי? אומר לו, כן, ככה זה החוק. אם אמא שלך, אמא של אמא שלך יהודיה, אמא שלך יהודיה, אתה יהודי. שיגעו אותו, אמרו לו, אתה חייב לעשות את זה פעם ראשונה, נעשה לך בר מצווה. שמע על המושג בר מצווה. הבחורים עשו לו בר מצווה, הניחו לו תפילין בכלא. הכומר התעטר בתפילין, והוא התרגש מאוד מאוד, היה לו צמרמורות, הוא ככה היה בהתרגשות גדולה. אומר לבחורי ישיבה, אני רוצה ללמוד איתכם, אני רוצה שתלמדו אותי. הוא סגר איתם דיל, הם היו באים ללמוד איתו, הוא היה בא ללמוד איתם. אחרי שנתיים של לימודי תורה, הוא ביקש מהאחראים על השירות בתי הסוהר לעשות הסבה מלהיות צ'פלין נוצרי, להיות צ'פלין יהודי, וככה היה. הוא נהפך להיות הצ'פלין היהודי, הקצין דת יהודי של אסירים יהודים בכלא. הוא לקח את זה ברצינות, הוא היה איש דת, הוא היה אדם רציני. הוא הפך את זה, להבדיל בין קודש לכל, מקודש לתומה, הוא נהיה שומר תורה ומצוות קלה כבחמורה וקצין דת יהודי לאסירים שם. כל זה ממה? ממתכון של לביבות. ממנהג ישראל של מאכל. הוא לא זכר שום דבר של... יכול להיות שהאמא הייתה מדליקה נרות שבת, או הסבתא, או דברים כאלה. מה תפס אותו? המנהג של האוכל. צריך לדעת. צוחקים, לא... בכלל מנהגים, וגם מנהגים שקשורים לדברים שהילדים מבינים בהם. מה זה להטמיע את התינוקות? להזיז את הצלחת, להחזיר את הצלחת, לעשות כל מיני דברים. זה שהילדים גם התחברו. הסביבונים, אחד הסיבות לסביבונים כתוב, שזה גם כמו בליל הסדר כתוב להטמיע את התינוקות שלא ישנו, אז כתוב שיש סביבונים שהילדים לא ישנו. היום הגעתי מאוחר הביתה, היה פעילות ארוכה בפארק, ולא הספקתי להדליק את הנרות, והילדה כבר הייתה, הילדה קטנה בת 3 כבר שכבה במיטה, היא הייתה עירה ושכבה במיטה. אמרתי לאשתי, היא עירה שהיא תבוא. לפעמים, על האימהות, קל לי להגיד, אני, איך אומרים, אני עושה פגע וברח. אני מהיר אותה ואני הולך אחר כך לשיעור תורה. האישה צריכה להתמודד עם הילדים, אז צריך תמיד לשים לב לזה. אבל כשהילדים יושבים ליד הנרות עם אבא ואמא, ומנגנים, ושרים, ומשחקים בסביבונים, ואוכלים את המאכלים של חנוכה, זה להעיב עליהם את היהדות במקום שלהם, ברמה שלהם, לא בתיאוריה. זה מאוד מרגש את הילד שאבא בדבקות מדליק את הנרות. הוא רוצה דמי חנוכה בכיס, הוא רוצה סופגניית אמא בפה, הוא רוצה את הדברים האלה, ושאתה מביא לו את זה, זה נחקק בו. מה שזה השפה שלו, זה נחקק בו. מי שעדיין לא נתן דמי חנוכה לילדים או לנכדים, חנוכה זה זמן לתת דמי חנוכה, מנהג ישראל. לעשות את המפגש המשפחתי הזה, חנוך לנער, חנוכה מלשון חינוך, חנוך לנער, לשבת עם הילדים, להיות איתם, זה הזמן שלנו. אז מהאוכל, אחרי הכל חנוכה זה לא חג של אוכל, אנחנו יודעים כולנו את המחלוקת בין הלבוש, לא המחלוקת. מה שהלבוש כותב את ההבדל בין חנוכה לפורים, שחנוכה זה היה גזירות על הרוח, ופורים היה גזירות על הגוף, ולכן בפורים יש מצווה לעשות משתה ושמחה, ואילו בחנוכה המצווה היא בהלל והודעה, והסעודות מצווה הן סעודות הרשות, ואם אדם אומר בהם פיוטים ומזמורים ושירות ותשבחות לשם, זה סעודת מצווה. יש כאלה שטוענים שכבר הסעודות הן סעודות מצווה מיד, הרמב״ם למשל כותב, סליחה הרמב״ם כותב שזה ימי שמחה והלל. בעצם העניין של שמחה, אומרים מה זה שמחה? אין שמחה אלא בבשר, ואין שמחה אלא ביין.
אז יש שמדייקים, כי הרמב״ם כותב ימי שמחה והלל, ששיטת הרמב״ם שכן לעשות סעודות מצווה בפורים ובחנוכה, והסעודות שעושים הם כן מצווה. אבל ההלכה מה שהתקבל, שרק אם אתה אומר בהם פיוטים, נגיד ישירו מעוז צור, ידברו על חנוכה, אתה הופך את זה לסעודת מצווה. אז זה בקשר לאוכל. אבל בואו נדבר על העיקר של חנוכה, מה שזה הרוחניות. אני רוצה לדבר ככה, אני אנסה, אני צריך לסיים קצת מוקדם היום יותר, אז אני אנסה בקרב השעה להכניס את העניין הזה. מה ההבדלים בין חנוכה לפורים? סליחה, נרות המקדש, נרות המקדש ונרות חנוכה. נרות המקדש היו מדליקים בהיכל. נרות המקדש הדליקו בהיכל. נרות חנוכה איפה הדליקו? איפה אנחנו מדליקים נרות חנוכה? בחוץ. בחוץ. בפועל אנחנו חלק מדליקים בבית, חסידי חב"ד, גם חלק מהספרדים מדליקים בבית. אבל במקור זה מפני הסכנה, והדליקו בבתים ונשארו עם העם מפני הסכנה. אבל מעיקר התקנה, איפה מדליקים נרות חנוכה? בחוץ. נרות המקדש מתי הדליקו? בבוקר ובין הארבעים. בין הארבעים זה שיש אור יום. מתי אנחנו מדליקים נרות חנוכה? מי שתשכח מה, שמתחיל להחשיך. בשונה מנרות המקדש. נרות המקדש היו שבעה, נרות חנוכה שמונה, נרות המקדש כל יום אותו מספר, נרות חנוכה מוסיף והולך, כל יום עוד נר. ויש עוד כמה וכמה הבדלים, ולעניות דעתי כולם קשורים להסבר הכללי. אבל בכלל שואלים, הרי כתוב בגמרא כל דתקון רבנן כאין דאורייתא תקון, כל מה שתקנו חכמים, תקנו כאין דברי תורה. תיקנתם תקנה לזכר למקדש, תעשו את זה תואם למקדש, שיהיה שבעה ימים, או כל, אתה רוצה שמונה, הנס היה שמונה, שבעה ימים, הרי הנס היה שמן ליום אחד. אז אומרים שהנס כבר היה ביום הראשון, עצם זה שמצאו את הפח. יש שאלה, למה חוגגים שמונה ימים? צריך לחגוג שבעה ימים. הרי כמה ימים הנס, כמה ימים היה בקד? מצד עצמו, כמה היה אמור להיות? ליום אחד. השם עשה נס והספיק לשמונה ימים. אז יש לך שבעה ימים נס. נו, אז למה אתה חוגג שמונה ימים? אז יש הרבה תשובות. אומרים, עצם זה שמצאו את הפח זה נס. יש אומרים שנשאר על היום הראשון בקד עוד כמות. יש בזה הרבה, המון תירוצים. יש אדם שאסף קונטרס, 500 התירוצים, 500 תירוצים. חלק הדרוש, חלק סוד, יש כל מיני תשובות. למה חוגגים את זה כבר מחפי בכסלב? אבל בכל אופן, יש רמז בזה שחכמים מתקנים דומה, אחרי הכל זה דומה למנורת המקדש, אבל שונה. למה נרות חנוכה בחוץ, בלילה, שמונה, ומוסיף והולך? ונרות המקדש בפנים, באור יום, שבע, ואותו מספר. אומר הרבי בשיחה דבר נפלא, אומר, מה ההבדל? נרות המקדש, קיבלנו את המצווה הזאת בזמן שהכל היה תקין מבחינה רוחנית. נרות המקדש. נרות חנוכה, מתי תקנו את זה חז"ל? אחרי גזירות יוון. אחרי שהיה תומה, תומת הארץ, תומת נשמות עם ישראל. תימו אותנו. היוונים, לא תומת נשמות עם ישראל, חס ושלום, אי אפשר לטמא את הנשמה של יהודי. תימו לנו את הגופים. כתוב שהנביא אמר, בתוך עם טמא שפתיים אני יושב, הוא נענש. והרבי מדייק שלא אמרו טמא נשמה, טמא גוף, שפתיים. שפתיים זה איבר חיצוני. יש לנו לפעמים כילופים בשפתיים. שפתיים זה איבר חיצוני. הוא רצה לרמז שיש טומאה, הוא נענש. אל תדבר על עם ישראל. הוא נביא, ונביא חיובי, זה הנביא שהיה, שדיבר בטובת עם ישראל. אמר בתוך המתמי שפתיים, נענש, צריך להיזהר, אז אני מתקן את לשוני. תימו את ארץ ישראל, תימו את עם ישראל, אבל באו חכמים ותקנו להדליק נרות חנוכה. מה הם באו ועשו? בזמן שהכל בסדר, האור של החנוכיה זה מסמל על זה שצריך להאיר את העולם. כתוב בגמרא, לאורה הוא צריך, הקדוש ברוך הוא צריך מנורה. אלא מה? עדות היא לבאי עולם שהשכינה שורה בישראל, היה נס. הנרות היו כולם פונים לנר המערבי. זה היה בנרות המקדש. אז כשאדם ראה את נרות המקדש, שידע שיש נרות המקדש, זה היה עדות לבאי עולם שהשכינה שורה בישראל. רגע. אבל זה היה בתוך ההיכל. מי ראה בהיכל? יהודי יכל להיכנס להיכל? ישראל יכל להיכנס להיכל? רק כהן בשעת עבודה יכל להיכנס להיכל. כהן רגיל, סתם רוצה לשאוף אוויר בהיכל, אסור לו. יש מזגן טוב בהיכל, הוא לא יכול להיכנס. רק אם הוא עובד, הוא יכול להיכנס. נו, אז מה זה עדות לבאי עולם? זה פעולה רוחנית. זה פעולה רוחנית. יש אומרים שהוציאו את החנוכיה, כי הרי כתוב את המנורה, הדליקו נרות, איפה? אפשר להדליק את המנורה בחצרות קודשך? אה? הדליקו נרות בחצרות קודשך, המנורה צריכה להיות בהיכל.
אז יש כמה תשובות, יש אומרים שהכוונה חצרות קודשך זה כאילו בכללות. הדליקו נרות בחצרות קודשך, שזה ההיכל. לא מתכוונים דווקא בחצר. יש אומרים שבגלל שהיה תומה בהיכל, הדליקו את המנורה בחוץ. ויש אומרים שהכוונה, ככה רבי הסביר, שלא הכוונה הדליקו נרות בחצרות קודשך לנרות המנורה. הדליקו נרות בחצרות קודשך זה נרות של אילולה וחינגה. עושים שמחה גדולה, מדליקים נרות, זה היה נרות. לא מוזכר בבעל הניסים נרות המנורה. נרות המנורה, הנס של פח השמן זה הדלקת הנרות שעשינו. זה הנס לזה. בתפילה זה על המלחמה. ואז היה רק נרות כלליים, נרות של שמחה. ככה כותב הרבי. הדליקו נרות בחצרות קודשך, זה נרות שהדליקו לשמחה בחצרות ירושלים. בכל אופן, אני חוזר לעניין, בזמן שהכל תקין, אתה לא צריך להדליק בחוץ. מספיק שבפנים יהיה מואר, זה ישפיע על הכל. בנמשל, מספיק שהבית שלך יהיה בית רוחני, בית של תורה, בית של מעשים טובים, זה כבר ישפיע על כל הרחוב. יודעים, פה גר אדם ירא שמיים, זה משפיע על כל הבניין. זה משפיע על כל הרחוב. בזמן שהכל תקין, אין סיבה ללכת דווקא במקום החושך. אתה לא צריך להתעסק עם החושך. החושך צריך להתבטל מאליו. שלמה המלך היה, באה מלכת שבא אליו. כל העולם מתבטל אליו. הוא ישב במקומו, ישב על כיסא השם, והעולם מתמזג אליו לבד. אתה לא צריך להתעסק עם החושך. עוד הבדל, בזמן שהכל בסדר, אתה לא צריך לעשות מעל הטבע. שבע, אנחנו יודעים שזה מסמל את הטבע. שבע טבע. שבע זה שבעת כוכבי לכת, שבעת ימי השבוע. שבע זה מסמל את הטבע. אם הכל בסדר, אתה לא במצב של מלחמה, הצבא של שוויץ לא מלחיצים אותו כמו הצבא שלנו. הכל בסדר שם. מה הפאניקה שלהם בשוויץ? יש להם צבא. עכשיו התחילו להגיע פליטים, אז הם צריכים קצת לעבוד. אבל... אין להם כלום, אין להם מה לעשות שום דבר. הכל בסדר. אם אין לך מלחמה פנימית עם עצמך, אתה לא צריך להפעיל מנגנון של מסירות נפש. אתה לא צריך להפעיל מנגנון שמעל הטבע. אתה יכול להיות במצב סטטי ברוחניות, בפשטות, אתה קם בבוקר, יש לך את התפילה שלך, את הלימוד שלך, קביעות איתים לתורה, אתה, הכל יציב. אתה לא צריך לעשות מעל הטבע. זה שבע. והדבר האחרון, גם אתה תמיד באותו רעיון, אתה תמיד נמצא על אותו מתכונת. אין לך חריגות, אתה לא צריך להוסיף פתאום. כל בסדר. יהודי ירא שמיים. חנוכה, אומר הרבי, זה זמן שהיה מלחמה נגד עם ישראל, היה מלחמה רוחנית, תימו את השמנים. מה זה שמן? שמן זה גם מסמל על הבחינות הכי נעלות. שמן זה לא רק השמן הגשמי, הם ניסו לתמות הכל, כתוב, הם היו נגד חוכמת הקבלה. הם היו בעד שעם ישראל, לא היה להם בעיה שעם ישראל עם התלמוד. תלמד מסכת בבא בתרא. מסכת בבא קמא, קצת דיני שכנים, מה הבעיה? היום שופטים מצטטים תלמוד גם כן. אי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, היוונים זה עם משכיל. הם יודעים שיש השכלה בגמרא, אם צפון קוריאה, דרום קוריאה, מי שדרום קוריאה תרגמו את התלמוד לקוריאנית. אז, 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 אז מה, היוונים לא ידעו את זה? לא היה להם בעיה, מה יפרה להם? השמנים. לא יודע, לא מעניין איזה מסכת הם תרגמו, שתרגמו הכל. כל השס. לכן ההוא מצפון קוריאה רוצה להשמיד אותם. כתוב גוי שלמד תורה, חייב מיתה. הוא כנראה רוצה להשמיד אותם, קוראים, הם לומדים תורה. הוא למד את הגמרא, הוא לומד הלכה. הם לומדים גמרא, הוא לומד הלכה. הוא ראה בהלכה שגוי שלמד תורה, חייב מיתה. אז הוא רוצה להפגיז אותם. והטראמפ רואה, למד כנראה גם, הוא למד חסידות. הוא לומד שזה הכל הכנה לימות המשיח, אז הוא רוצה להפריד ביניהם. לחיים לחיים. אנחנו חוזרים חזרה לבית המקדש. סידרנו את המערכת. יש עוד מישהו צריך להכניס את נשיא סין. בכל אופן, בזמן שיש גזרה, אתה לא יכול להגיד, אני בבית שלי שומר על הבית שלי, מה שבחוץ בחוץ. שיש מלחמה על תורה ומצוות, אתה חייב להדליק בחוץ. מה זה בנמשל? אתה חייב להאיר את הבחוץ. אתה לא יכול להגיד, אני אשמור על עצמי, אני אהיה רוחני, בבית יהיה בסדר, ובחוץ יהיה מה שיהיה. אתה חייב ללכת להאיר בחוץ. אתה כל הזדמנות שאתה נמצא במקום שזה חוץ. והפרט השני, שזה חשוך. אתה לא אומר רק מתי שהכל בעדי. שזה לא נראה המקום האידיאלי. זה לא המקום שצריך. שמה דווקא. אתה לא יכול להיות לפרגן לעצמך, להיות שזה מלחמה על הזהות של עם ישראל. אתה לא יכול לפרגן לעצמך, פה לא. אין פה לא. חכמים אומרים חנוכה הגיע אחרי שהיוונים רצו להגיד תתכנסו לתוך עצמכם, תעזבו תורה ומצוות, אני אלך החוצה, אני אדליק נרות חנוכה. אני אלך בחושך ואני אדליק נרות חנוכה. בנמשל מה זה אומר?
אני בכל מקום שאפשר להפיץ יהדות, אני אפיץ יהדות. פעם טסתי במטוס והצעתי לאנשים להניח תפילין. כמובן אני עושה את זה בנימוס, בדרך ארץ. אני נזהר שגם זה לא יפריע לרחבייס, למעברים, לדיילות, להגיש את האוכל. אבל אני הולך, עושה סיבוב. וכל פעם, סיפרתי כמה פעמים בשיעורים גם כן, יוצא לעשות בר מצוות במטוס, אנשים שמניחים פעם ראשונה בחיים שלהם תפילין. בכל אופן, בכל אופן, ישב לידי בחור דתי פעם אחת, שזה היה עם אחי הבחור הדתי הזה, היה לי כמה פעמים כאלה התקלויות, אבל הדוגמה הזאת, זה או היה איתי או עם אחי, אני כבר לא זוכר, והוא אומר, למה אתה עושה את זה? מה זה? עכשיו תשים. עכשיו תשים, בחור דתי. עכשיו תשים, הוא צודק, תשים. אז אחי אמר לו, רגע, אתה לא מאמין שבראשית בשביל ישראל ובשביל התורה, כל העולם הזה נברא בשביל התורה ובשביל ישראל, והעולם הזה נברא ברגע זה, כל רגע נתון. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא בורא את הטיסה הזאת הרגע, את האנשים, את הדיילים, את המטוס, את הדלק, את הכל, בשביל שיהודי אחד יניח תפילין. מה זה יכול להיות? זה מה שכתוב, בראשית בשביל ישראל ובשביל התורה. את כל העולם, כל צבאיהם, והוא ברא בשביל, זה נשמע קיצוני מדי. זאת הייתה התגובה שלו. אז אחי אמר לו, זה היהדות שאתה, זה אותו השם שאתה עובד, אמר. השאלה היא, אם אתה מסתכל על זה שצריך להעיר בכל מקום, מראש אתה מסתכל על זה ככה. הגעתי לאולם אירועים היום בפארק, של חבר שחנך אולם אירועים, ואני רואה קצת קהל, נגיד ישבו 20 אנשים בתוך האולם, אמרתי לו, מה זה אירוע קטן? הוא אומר, לא, זה טעימות. טעימות של אנשים שסגרו אירועים, יש טעימות לאנשים שרק באים להצעת מחיר, אבל מי שכבר סגר, הוא עושה, מוציא איזה 30 מנות שהם תואמים מה לבחור. לא ידעתי שיש דבר כזה. אני ידעתי שיש טעימות שאנשים באים לטעום שהאולם הזה לא מכין להם עם בנזין, אלא מכין אוכל נורמלי. אבל באים אנשים והם תואמים 30 סוגי מנות לבחור מה הם רוצים. זה... והילדים וכולם היה... עכשיו הוא הסביר לי מה זה, נגיד היה 5 אנשים בשולחן, כל שולחן זה משפחה. בוחרים את המנות. זה צריך לדעת, חברים, צריך לדעת, צריך שיהיה בחתונות ובר מצוות ובשמחות שלנו כמו שצריך והכל, אבל צריך לא להגזים, גם אתה מגיע עם הילדים, מה אתה מחנך את הילדים? ותואמים, ביג'י, ביג'י, זה, ככה לקחת את הילד שלך לכל השיעורי תורה ביבנה, בוא תיתם את השיעור הזה, בוא תיתם את הרב הזה, בוא תיתם את ההרצאה הזאת, אם אתה עושה את זה גם ככה, זה יכול להתאזן, אבל אם, מה הילד חווה? שאבא שלו זה מה שיש לו לעשות. מילא ארוחת ערב, אבל כבר סגרו אירוע. לא תגיד לקח איתו סיבוב בתאימות שיוכלו כמו אלה שאוהבים לאכול את כל אלה שמחלקים חינם. אוקיי, זה המנהל של העולם לא אמר לי, אני אשאל אותו. מה שיש במלאי הוא מוציא. לא, אבל פה מתאמצים. אין מה לעשות, זה הדגמה, זה הדגמה. בכל אופן, הגעתי לשם, אז אני... ואני היה לי חנוכיות באוטו, אני אומר לו, תומר, אנחנו אולי נעשה הדלקת נרות? אומר לי, אני מבטיח שהם יסיימו לאכול, אני אעשה הדלקת נרות. אמרתי לו, אתה חייב אבל, הבטחת. זאת אומרת שזה יישב לנו בראש כל הזמן, איך אני יכול להעיר בעוד מקום? איך אני יכול להביא את האור של חנוכה, ומחר זה יהיה האור של תפילין, האור של שבת, האור של כשרות, האור של טהרה? אתה לא משאיר את זה בהיכל, אתה לא משאיר את זה באור, אתה יוצא למקום החושך, עוד פרט. אמרנו שהנרות של המקדש הם 7, הנרות של חנוכה זה 8. 8 זה מעל הטבע. אומר הרשב"א, זה הכינור של, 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 של בית המקדש היה 7 נימים, היה בכינור. שמשיח יבוא, כמה יהיה? 8. מה זה מסמל? 8 זה מעל הטבע, אין לו סוף. זה ה-8. פרשת שמיני, הרמב"ן מדבר על זה גם כן. מה זה אומר? בזמן של גאולה, בית המקדש קיים, אין גזירות מהיוונים, לא צריך מעל הטבע. לא צריך. הכל בסדר. יש מלחמה נגד היהדות, אתה חייב להפעיל מנגנון שמעל הטבע. מה זה מעל הטבע? זה גם אם אני לא מבין אני עושה. גם אם זה קשה לי אני עושה. גם אם זה נגד כל הסיכויים. לא צריך לחכות שנגד, אבל זה עובדה. זה עובדה. הנשמה שלנו עובדת בצורה שברגע שיש התנגדות אנחנו חזקים יותר. היום, אנחנו בתקופת חנוכה, כל עוד משיח לא הגיע, אנחנו צריכים את השמונה הזה. אנחנו צריכים, אתה הבנת נכון, בזמן שבית המקדש היה קיים, יורדת אש מן השמיים. יורדת אש משמיים.
בן אדם מגיע לבית המקדש, רואה אש משמיים, האמונה שלו בהשם היא חזקה והכל, אבל היום יורדת אש משמיים לטובת הגויים לפעמים. המגיד מזריד שאומר שלפני ביאת משיח, תראה דרך רשעים אצלך. אתה רואה בן אדם עושה נגד רצון השם ומצליח. במילים אחרות, האש יורדת אצלו. הוא מדבר על נביא הבעל, שאליהו אמר, אם מי שאיתו האלוקים ירד האש אליו, איפה ירד האש אצלנו? אומר המגיד מזריד, לפני שמשיח יבוא, האש תרד אצל הגויים. איפה רואים את זה? אז מביאים בספרי חסידות שהרתיחת הדמים, התשוקה, הטלפון החדש, האוטו החדש, כסף שלי, הדירה שלי, הבית שלי, התריסים, הווילונות, הקרמיקות, כל האש הזאת, היא שמה בקדושה, אתה מגיע ככה לשיעורי תורה, הלוואי, הלוואי, שזה קרמיקה, זה קרמיקה. אם מישהו הביא לך ביקש, סגרת עם האיש מקצוע שיצבע לך בצבע כזה וכזה, והוא צבע בצבע קצת שונה, אוי אוי מה שיכול לקרות. ואם שמעת שיעור תורה ואת ההלכה לא הבנת ככה, אתה תתקשר לרב אחר כך לשאול אותו, לא הבנתי בדיוק את ההלכה, יש מצב שאתה אומר לי עוד פעם? לא. איפה האש ירדה? בצד האחר. ואכן המלחמה היא לא פשוטה. אנחנו לא רק נלחמים על התפילין והשבת, אנחנו נלחמים על כל הזהות שלנו, איפה אנחנו, איפה הנפש שלנו. אז אומרים לנו, בזמן של מלחמה אתה חייב להפעיל 8. 8 זה מעל הטבע, זה לעשות יותר. לא בא לך לקום בבוקר, אתה קם בבוקר, אתה לומד עוד קצת, אתה מתפלל עוד קצת בדבקות, אתה כל הזמן עושה מעל היכולת שלך. לא יותר מדי מעל היכולת. אנחנו בחנוכה כל יום מוסיפים עוד נר אחד, אתה לא מהיום הראשון קופץ ל8. כי אם בן אדם יעשה כל היום מעל היכולת שלו ברמה קיצונית, הוא יקרוס. אבל תמיד זה צריך להיות התנועה. קצת יותר מעל מה שאתה יכול. קצת חריגה מעל מה שאתה יכול. כל דבר קצת יותר ממה שאתה יכול. להרגיל את עצמך לעשות במסירות נפש. תמסור את הרצון שלך. מסירות נפש זה לא למות. מסירות נפש זה מסירת הרצון. תעשה מעבר מה שאתה רוצה. וזה גם ההסבר למה בחנוכה אנחנו מדליקים כל יום עוד נר ולא אותו מספר. גם בזה רוצים שהתנועה, חנוכיה היא 8. אתה נמצא בעולם של מסירות נפש. איך אתה עושה? אתה כל הזמן מתקדם. בסק אגרוף, אם למשל תפעיל לחץ, מספר 2, האויב קולט, הוא מספר 2, יביא משהו, מספר 3 שידחוף אותך. ואם אתה כל הזמן מאגרף, עוד אחד ועוד אחד, הוא לא יודע מה העוצמות הבאות שמגיעות לו, הוא לא יכול ללחום בך. מה זה אומר? חנוכה מגיע, תדליק עוד נר. יום השני הדלקת עוד נר. נו, נגמר? לא, יום השלישי עוד נר. רביעי עוד נר. מה זה אומר בעבודת השם? אתה כל הזמן מוסיף. אתה לא עוצר, אתה לא אומר זהו. כמובן צריך להוסיף דברים נכונים. צריך לחשוב שאנחנו מוסיפים. כל הזמן בעלייה וגם דברים נכונים. היה בחור ישיבה שכל פעם שהרבי אמר להוסיף בלימוד התורה, היה מוסיף 5 דקות לימוד אחרי, ב9:30 בערב. הגיע מצב, הבחור היה הולך לישון ב2:30. כי הרבי בכל התוועדות אמר להוסיף בלימוד התורה. כל פעם אמר, מה אני עושה? אני אוסיף 5 דקות. היה אצל הרבי 2, אתה שומע כל פעם בהתוועדות להוסיף בלימוד התורה, מצא את עצמו ב2:30, הולך לישון, קם ב6:30. עמד לקרוס, הוא נכנס לרבי. או שהוא שאל את הרב בישיבה, שהרב בישיבה ראה אותו, קורא, נמנם על ההגברה. אמר לו, מה אתה עושה? אומר הרבי, אומר לו, עושים בלימוד התורה. אמרתי, אני אוסיף 5 דקות. אז הוא אמר לו, אחרי שאוספת כבר זמן נורמלי, שאתה, נגיד, אדם הולך לישון ב-11:30, 12, סביר, אבל מיצית את הזמן שאתה יכול יותר, אז מעכשיו אתה צריך לכוון את זה לאיכות, לכמה תעיין, כמה תחשוב, כמה תתבונן. אז זה חנוכה. אני מסכם את העניין שחנוכה אנחנו לא מדליקים בפנים, או באור יום, או 7, או אותו מספר. חנוכה נותן לנו, אומר לנו שבזמן שיש מלחמה על הזהות, והיום אנחנו במלחמה על הזהות שלנו, זה לא רק מלחמה דתיים ולא דתיים, זה שטויות. זה התוצאה. המלחמה האמיתית זה על עצמנו, מה הזהות שלנו. האם אנחנו אנשים חדורים ועפים בקדושה, האם אנחנו מחורים לעניינים של קדושה, או שהשם ישמור, אנחנו עושים מה שצריך לעשות, אבל אנחנו מחורים, הנפש שלנו נמצאת במקום אחר. ובשביל זה חייבים כל הזמן ללכת להעיר במקום החושך, גם אל הזולת. ברגע שאתה מעיר לזולת שם, אתה גם בטוח. כתוב בהלכה שאתה מגעיל כלים, אתה מגעיל כלי שבישלו בו בשר וחלב. אתה ממים החמים, נו, אז זה לא חוזר חזרה? אז כתוב, איידי דתרית למפלט לא בא לה, מתוך שהוא טרוד לפלוט, הוא לא בולע. גם בעבודת השם זה ככה, אם אתה נמצא בתנועה של השפעה, אתה לא בולע. הרבי אמר לאנשים בצבא הרבה פעמים, שהלכו לצבא ואמרו לרבי שהם חוששים שהם יידרדרו ברוחניות. הרבי אמר להם, שים לנגד עיניך להיות משפיע. ברגע שאתה שם את עצמך במקום שמשפיע, אתה נכנס להתחייבות, ואיידי דתרית למפלט, לא בא לה. אם אתה פולט, אתה לא בולע. תן השם, שבעזרת השם, מזכות האור של חנוכה, שנזכה
שאנחנו נצליח לעמוד בעניין הזה, גם של שמונה, שמעל הטבע, גם של להשפיע על עוד אנשים, זה חלק מהעניין. מי שיש, יש, אני מאמין שיושבים פה אנשים שיש להם חברים או מכרים או בני משפחה שלאו דווקא ידליקו כל לילה בנרות חנוכה נרות. ולנסות להשפיע עליהם, אם אתה יודע שהם לא ידליקו, קפוץ אליהם הביתה, תעשה איתם הדלקת הנר, תזכה אותם במצווה. צריך לחשוב איך אנחנו מזכים עוד אנשים. ואם זה אנשים שכבר ידליקו, אז שיהיה פרסום הנס, בעבודה, בעבודה. היום הגיעה לאישה, רצתה לקנות חנוכיה, זה אומר שאת כל השלושה ימים לא ידליקו. רוב עם ישראל אומרים מדליקים נרות חנוכה, אבל הרבה לא מדליקים כהלכה. הרבה, לא, הרבה הולכים לאירוע של חברים, ולא יודעים. היינו שם, הייתי, אדם דתי אומר לי, הייתי באירוע משפחתי, הדלקנו נרות, האבא שם, חזרת הביתה, אתה צריך להדליק נרות אצלך. שכל אחד מאיתנו איך הוא משפיע, שיהודים יעשו מצוות, כי פשוטו בעולם הזה הגשמי, מעשיות, העיקר שנזכה כבר לחנוכיה אמיתית, מנורה של משיח, מרבי ימינו אמן. רבי חנניה מלכה שאומר, צריך לברזקות ישראל.